עם האוטו שלנו. יאללה, בבקשה, תשאיר. האוטו שלנו, כאילו, תראה לי ירוק. האוטו שלנו, נוסע רחוק. הבוקר נוסע, נוסע, אבילותנו, מפתים בהכלה. הבוקר נוסע, נוסע, עלינו, בהכלה. מה זה, זה שיר על אוטו? כן, על אוטו. עכשיו אתה רוצה לשיר שיר על שוקולד? אני ירוק, שוקולד, וירוק, וילה. אני ושוקולד, וטול וילה. מה, אתה מנגן על גיטרה? כן, על גיטרה. או, לא, זה לא גיטרה, זה קוש. אהה, ואיך מנגנים על תופים? ככה, אבא טוב. ואיך מנגנים על צב? לא, לא על צב, זה לא גיטרה, אבא.